במהלכה הצלחנו לחשוף רשת מאורגנת של עשרות חשודים ברחבי הארץ, שבתחכום ובמרמה הצליחו להערים על מנגנוני רשם החברות ולהשתלט על בעלותן של מאות ויתכן אלפי חברות שונות ברחבי הארץ. עם התקדמות החקירה חשפנו את השיטה בה פעלו החשודים, שהשתמשו בשמן של אותם החברות הלגיטימיות, מרביתן עוסקות בתחום אספקת האנרגיה והדלקים, על מנת לבצע עסקאות ועבירות הלבנת און ומיסוי בהיקף המוערך במאות מיליוני שקלים. עוד עולה כי חלק מהדלקים שנסחרו על ידי החשודים וסופקו לציבור באמצעות תחנות הדלק ברחבי הארץ, התגלו כדלקים מהולים בחומרים נוספים בניגוד לחוק, ואף עולה החשד ששימוש בהם גרם נזקים לרכבם של עשרות ומאות אזרחים. הבוקר, כוחות המשטרה פשטו על בתים ועסקים ותפסו רכבים ומסעיות, נכסים, וכן הוקפאו חשבונות הבנק. לאחר שהצלחנו לבנום את המשך ביצוע העבירות והפגיעה באותן חברות ובציבור, אנו ממקדים את המאמצים לאתר חברות נוספות שנפלו קורבן בידיהם של החשודים, ואנו קוראים לבעלי החברות לערוך בדיקה מול רשם החברות ובמקרה הצורך להגיש תלונתם.